19-30% הנחה על כל המזרנים? עכשיו בחנויות פולירון ובאתר. כל המזרנים ב-15-30% הנחה. פולירון ראשון לציון, ילדי טהרן 10 מאחורי הסינמה סיטי. ובחנויות המזרנים. פולירון, ככה נוח לי. בתוקף עד 27 במרס. כל מה שלמדתי, כל מה שחרשתי, כל מה שנבחנתי, זה לא מספיק. התואר הרגיל לא מספיק. אצלנו תלמדו בנוסף לתואר יזמות, דאטה אנליסיס, שיווק דיגיטלי, מיינדפולנס ועוד כישורים שיזניקו לכם את הקריירה. בואו ליום פתוח בקמפוס המסלול האקדמי המכללה למינהל ב-25 במרס, כוכבית 50-25. עוד פעם קרקע באיזה יישוב מרוחק, תציע לי קרקע בראשון. בדיוק על זה רציתי לדבר איתך. חברת אגי גרופ עם השקעה שעשו...